נתקלנו במשפחת חזירי בר. הנה, עכשיו הם ראו אותם, הם בורחו. לא כמה נגדים. מסתכלים עלינו, כן. מסתכלים עלינו. הם רגועים, הם לא בלחץ. אתה לא זז, אם תזוז הם ילחצו. הנה, הם ראו את הפלש. הנה, תראה איזה גודל, מסתכלים עליהם. מה אתה אומר? He's happy. He made your day. Made my day.